אנחנו נתייחס עכשיו לטעות צמצום שתלמידים עושים. למשל, יש את המספר הזה, זה כדוגמה, כן? זה יכולים להיות פה X'ים או כל דבר אחר. אז בואו נראה איך תלמיד צמצם, לא רק הוא, כמה, ויש קושי. שתיים, זה מכנה משותף, וסיכמנו שאם אנחנו מצמצמים, נצמצם עם כל גורם. אז פה נצמצם ב-2, זה 1050. זה מצמצם, פה זה היה 1000, רגע. פה זה היה 1000, ואז זה 500. זה מצמצם, נהיה 6, ואז זה יוצא 1, חלקי 1050. זה 500. כאילו צמצמנו כל גורם ב-2. למה זה לא נכון? בשביל שזה לא יהיה נכון, בואו ניגש לדברים פשוטים שאנחנו מכירים. כשיש לנו חיבור בין שני איברים, אמרנו, אפשר לצמצם כל אחד עם המכנה. כלומר, זה מצמצם ב-3 זה 2, זה מצמצם ב-3 זה 3, וה-3 מצמצם ב-3 זה 1. ובסך הכל 2 ועוד 3 זה 5, 5 חלקי 1 זה 5. בסדר? וגם אם מסתכל על המקורי, 6 ועוד 9 זה 15, 15 חלקי 3 זה 5. גם כאן אפשר לעשות את זה, כל עוד אני מצמצם, יש פה חיבור בין גורמים, מותר אם אני מצמצם עם כולם. 3 לצמצם 3 זה 1, 9 נצמצם 3 זה 3, 6 נצמצם 3 זה 2, זה יוצא 1 חלקי 5, שזה בדיוק כמו 3 חלקי 15, כמו המקורי. עכשיו אני אתן דוגמה, לאט לאט עד שנגיע לדוגמה שלנו, 3 כפול 3 כפול 6 ועוד 9 למשל. אז זה לא עובד ככה עכשיו, כשיש כפל זה לא נחשב, זה נחשב גורם אחד. זה נחשב גורם אחד, לא שני גורמים. זאת אומרת, אני לא יכול לצמצם 3 עם 3, 6 עם 3 וגם 9. אלא, אני יכול, לדוגמת, ה-3 הזה עם ה-3 הזה, זה 1, וה-3 גם עם ה-9, זה 3. זה יוצא 6 ועוד 3, 1 חלקי 9. אוקיי. זה בגלל שיש כפל, אז זה נקרא גורם אחד, זה גורם שני. עכשיו, בואו נראה בתרגיל הזה. יש לנו 3 כפול הדבר הזה. מה קורה במקרה של כפל? תסתכלו, 3 כפול 6 כפול 9. במקרה הזה, זה לא מצמצמים כל אחד, זה לא נקרא מכנה משותף, לא מצמצמים זה 1, זה 2 וזה 3. אם תבדקו, תראו שאנחנו נקבל תוצאה לא נכונה. כי בעצם כשיש כפל, אני יכול לרשום במקום 3 חלקי 6 כפול 9, אני יכול לרשום 3 חלקי 6 כפול, חלקי 6, סליחה, כפול 6 חלקי, ככה להפריד. כלומר, את ה-3 לייחס ל-6. ותראו, זה אותו דבר, לומר עושים בשברים, מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה. שזה בדיוק אותו דבר, 3 כפול 1, 3, 6 כפול 9, 6 כפול 9. אני יכול גם להצמיד את ה-3 ל-9. ואז זה יהיה 1 חלקי 6. 1 חלקי 6 כפול 3 חלקי 9. זאת אומרת שיש לנו פה דבר כזה עם כפל ביניהם, 3 חלקי 6 כפול 9, כן? שיש כפל, זה לא מכנה משותף, זה לא ה-3 מצמצם עם 3 וה-3 גם מצמצם עם 6. זה לא כמו בחיבור שהראים. אז בואו נחזור לתרגיל שלנו. מה הייתה הטעות? יש לנו פה 2 חלקי 2,100 ועוד 1,000. וזה כפול 12. אז כמו שאמרנו, בכפל זה לא מתקזז זה עם זה ועם זה. אלא בכפל זה בעצם אני יכול לרשום את זה ככה. את ה-2 או לייחס לזה, או נייחס אותו ל-12. 2 חלקי, נניח 2,100 ועוד 1,000. וזה יהיה כפול 1 חלקי 12. שימו לב מה שעשיתי, את ה-2 ניחסתי אותו ל-2,100 ועוד 1,000. וזה 1 חלקי 12, שמתי אותו לבד. ושימו לב שאם נעשה כפל, מונה כפול מונה, מכנה כפול מכנה, נקבל את אותו דבר, את הביטוי הזה. את אותו 2 אני יכול לייחס ל-12, לתת אותו ל-12. 2 חלקי 12, ופה יהיה 1 חלקי 2,100 ועוד 1,000. ‫
עכשיו בואו נראה, בואו נצמצם בשני המצבים. פה אני יכול לצוגמה לצמצם את השתיים, אם ה-12 יוצא לי 6. אבל זהו, בזבזתי את השתיים, זה כפל. אין, זה אחד, זה לא מצטמצם עכשיו עם זה, כי יש כפל ביניהם. יש כפל ביניהם. בואו נראה איך אנחנו מצמצמים פה, במקרה הזה. השתיים הולך עם זה. הוא לא מצטמצם עם ה-12. שתיים חלקי, זה באמת 2100 לחלק ל-2 זה 1050, ופה 1000 לחלק ל-2 זה 500. פה כשאני מתייחס לביטוי הזה לבד, אני מתייחס לזה כי יש ביניהם פלוס, ולכן כל אחד יכול להצטמצם עם ה-2, אם יש פה פלוס או מינוס. ואז פה נשאר 1 חלקי 12, כלומר ה-12 לא יצטמצם, סליחה, פה יצטמצם נשאר 1. ה-1 חלקי 12 לא מצטמצם, זה כמו שיש לי 2 חלקי 4, בואו נעשה דבר כזה. 2 חלקי 4 כפול 1 חלקי 2. אני לא מצמצם 2 עם 2 ועוד פעם 2 עם 4. לא. בגלל שזה כפל, ה-2 הזה יכול להצטמצם או עם ה-4 וזהו, כלומר 1 ופה יהיה 2. או שהוא יכול, בגלל שיש כפל, הוא יכול להצטמצם עם ה-2 הזה וזהו, 1, 1. כלומר בכפל אפשר לצמצם. רק עם אחד מאלה, כמו שעשינו. מה הייתה הטעות פה? שצמצמו את השתיים עם ה-12, וגם עם ה-1000, וגם עם ה-2100. ואז מקבלים תשובה לא נכונה. אני מקווה שההסבר הזה הבהיר איך לצמצם טוב יותר. אז ביי, לא אשכח לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ.